שלום לכולם, כאן אלעד אדר ו... און אדר. יפה מאוד, כמו שאתם מנחשים, און זה הבן שלי. אנחנו בדיוק בדרך לסרט, ואון, הייתה לך שאלה. כן, רציתי לדעת האם לעובדים שלך יש נכונות בזמן שהם עובדים? תשמע, נכונות זה אחד הדברים החשובים ביותר אצל כוח אדם, וכן, אתה רואה את זה, כי עובד שיש לו נכונות, הוא עושה יותר ממה שביקשת, והוא גם מתאמץ, כשהוא לא מצליח משהו, אז הוא מתאמץ לפתור את זה לבד, ועובד בלי נכונות, זה אחד שלא ינסה הרבה, והוא יעצור ברגע שקצת קשה. אתה מרגיל את העובדים שלך לנכונות? אני חושב שנכונות זה משהו שאתה צריך ליצור בעובדים, אתה לא יכול לגרום להם לעשות את זה, זאת אומרת, אני לא יכול להרגיל אותם, זה כמו שאני אשיג את הנכונות שלך לשמור על ניה, ניה זה אחותו הקטנה, אז אני אשיג את הנכונות שלך בזה שאתה תרצה לעשות את זה, להבדיל מי להגיד לך לעשות את זה. נגיד, אם אני אומר לך לעשות משהו ואין לך חשק, אז איך תעשה את זה? בלי נכונות. נכון, ואז למה שיקרה, בסופו של דבר זה לא יהיה טוב, היא תבוא בוכה, אתה לא תרצה, וזה אותו דבר מהעובדים. החוכמה זה לגרום לעובד שתהיה לו הנכונות והרצון לעשות את הדברים האלה. ואם אתה רואה עובד שאין לו נכונות והוא מותש והוא לא רוצה לעבוד, אז מה אתה אומר לו? מה שאני עושה, אני פשוט בודק האם יש לו איזשהו משבר איתי או עם העסק. אני יכול להגיד לך שאני מנסה להשיג את הנכונות שלו, לבדוק האם זה בכלל המטרה שלו להמשיך לעבוד בחברה. כי יכול להיות שלצורך העניין אין לו יותר מטרה לבוא לעבוד בסקסס, הוא החליט שהוא פותח עסק עצמאי, או מחכה עוד 3 חודשים לסיים, או לא משנה משהו אחר. הנכונות שלו כבר לא שם, ולכן אני אבדוק מה קרה. אם אין ברירה, אז צריך לשחרר אותו. ואם גילית שיש לו משבר? אם יש לו משבר איתי, אז פשוט אני מתקשר איתו. אני מתקשר איתו בצורה חופשית, ומנסה לפתור איתו את זה בצורה הטובה ביותר, כי ממה שגיליתי מכל הכלים העסקיים הכי גדולים וחזקים שלמדתי, שכמו בבית, כמו בזוגיות וכמו בעסקים, הדבר החשוב ביותר שפותר הכל זה פשוט תקשורת. אז אם עכשיו לצורך העניין יש לי משבר עם אחד העובדים, או יש לו משבר עם עובד אחר, תקשורת. זה מה שפותר הכל. אוקיי, אז... זה ענה לך? כן. יפה. שאלות מאוד מאוד חכמות, אני בטוח שמי שראה גם השיג מזה. אם יש לכם עוד שאלות לאון, אתם מוזמנים לכתוב או נענה בפייסבוק, בין השעות 8-9, רק בחופש הגדול. ביי חברים. ביי.